פרופסור דפנה יואל היא חוקרת מוח באוניברסיטת תל אביב, שלום. שלום. וגם חברת הנהלת שדולת הנשים, נכון? נכון. פרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, הסכים לנאום במכללת אונו, בקמפוס החרדי של מכללת אונו, שנמצא באור יהודה, כי יש מחיצה, אנחנו יכולים לראות את התמונה, מחיצה בין הסטודנטיות לסטודנטים באמצע, התמונה. הנה התמונה, תרף היא תגיע, פה הוא נמצא עם הדיקן, טוב, יש פה שורה של תמונות. את היית מסכימה לנאום עם מחיצה, הנה המחיצה באמצע, הנה סטודנטיות, הנה סטודנטיות. היית מסכימה לנאום ככה? מי מזמינים אותך לאונו? זה שאלה טובה, לא חושבת שהיו מזמינים אותי לאונו, זה שאלה טובה, אבל אני דווקא לא רוצה להיכנס לדוגמה הספציפית של אהרון ברק. אז היא אהרון ברק, אותך היו מזמינים, את יודעת שסטודנטים חרדים לא מקשיבים לאישה. ולא מרצות בפניהם נשים. אבל היו אומרים, את מקרה מיוחד, פרופסור יואל, אותך אנחנו מזמינים כי את חוקרת מוח. אבל זה התנאים. זו שאלה מעולה. אני יכולה להגיד לך שפעם האחרונה שנתתי הרצאה בפני חרדים, זה היה בקבוצה מעורבת, בלי מחיצה, ואני גם הולכת לתת הרצאה בבנליר לחרדים. גם שם זה יהיה גברים ונשים. מריח ריח דק של התחבקות מהתשובה. ואם יש מחיצה, תבואי או לא תבואי, כן או לא? אני לא אבוא. אבל לא תבואי? לא אבוא. ועכשיו אני רוצה בכל זאת לעבור לשאלה הגדולה, כי אני חושבת שזה לא השאלה. השאלה הגדולה היא איך אנחנו משלבים חרדים בציבור הישראלי, בלי להפוך את הציבור ואת המרחב הציבורי למרחב חרדי. אני חושבת שזאת השאלה. כולנו מבינים שיש לנו פה מטרה לאומית ממדרגה ראשונה, שזה שילוב חרדים. אנחנו גם מבינים שהחברה החרדית עוברת שינויים מאוד גדולים מבפנים, בגלל האינטרנט, בגלל הלחץ הכלכלי וכן הלאה, והרבה אנשים שם רוצים לצאת, רוצים להתפרנס, רוצים ללמוד. המניעה הגדולה זה לא אנשים כמוני שכן או לא ירצו בפני מחיצה. המניעה הגדולה זה המנהיגים של החרדים, שרוצים לשמור את החרדים קרוב אצלם. ולכן, רגע, ולכן הם מונעים מהגברים החרדים, מהילדים החרדים, מונעים מהם לימודי ליבה. זה המכשול העיקרי בפני השכלה גבוהה. חצי מהגברים החרדים, בהפרדה או לא בהפרדה, לא מצליחים ללמוד תואר ראשון, כי הם לא מצליחים להשלים לימודי ליבה. ואחר כך הם רוצים... לא, זה לא תהיה הרצאה. אני נורא מצטער. אנחנו רוצים למקד את הדיון בשאלה הזאת ובהפרדה באקדמיה. שזו שאלה לוהטת ורותחת שנמצאת בפני בג"ץ, נמצאת בפני המועצה להשכלה גבוהה. ואני רוצה לשאול אותך דבר אחד. במצב כזה של מחיצה, נשים, גברים, מי נפגע? למה הנשים נפגעות מזה? איפה את רואה את הפגיעה בערכים של הנשים? הן לא נמצאות מאחורה, הן לא נמצאות מלמעלה, הן לא נמצאות... שתיהן מקבלות, שתי הקבוצות מקבלות את אותו אהרון ברק, אבל יש הפרדה. זה, אני לא מת על התמונה הזאת. אבל איפה הפגיעה? קודם כל, אנשים יכולים לשבת בנפרד, ואנשים עושים את זה הרבה פעמים. רוצים ללכת אלה לשבת פה, אלה לשבת שם, שיעשו את זה. השאלה, האם צריך את המחיצה? השאלה, מי יושב מול מי שיושב בצד של הגברים? מי יושב מול מי שיושב בצד של... אנחנו רואים, את שואלת שאלות שאנחנו יודעים לענות על מי נפגע? מי נפגע? מי שנפגע זה קודם כל עיקרון השוויון. ועיקרון השוויון בחברה שלנו, אני מנסה להסביר. עיקרון השוויון בחברה שלנו אומר שאנחנו מתייחסים למאפיינים פיזיים של אדם, לצבע עורו, למבנה של הגניטה, איברי הרבייה שלו וכן הלאה, רק אם זה ענייני. למשל, במלתחות ציבוריות זה ענייני. באיזה בדיקות גנטיות לעשות לאישה בהיריון, זה ענייני אם היא מזרחית או אשכנזית. אבל זה לא ענייני כשאנחנו מדברים על השכלה גבוהה, זה לא ענייני בעבודה, ולכן עצם הסימון של אנשים כגברים או נשים, מזרחים או אשכנזים, יהודים או ערבים, הסימון הזה הוא פסול. ולא משנה בכלל. האם את רואה בנכונות של גברים חרדים ונשים חרדיות לבוא לשמוע את פרופסור אהרון ברק, הדמון הגדול של הציבור החרדי, האם את לא חושבת שבוויתור, אוקיי, יש פה ויתור, הפרידו ביניהם, אני לא מזלזל בזה, האם הוויתור החרדי הוא לא הרבה יותר גדול? אנחנו עשינו תחקיר על אונו, שאני לא מחבב את הרמת הלימודים במכללה, וזה סיפור אחר לחלוטין, ואמרו לנו, אמרנו שם מרצה, שכשאתה אומר את אהרון, את השם אהרון ברק בכיתה, כמה התקוממות מהסטודנטים, והם באו לשמוע אותו. אני מאוד מתרשמת שבאו... זה לא ויתור? אני מאוד מתרשמת שהם באו לפגוע, לשמוע אותו. זה אבל... נשמע קצת ציני, מאוד לא. מתרשמת. לא, אני מאוד מתרשמת שהם באו לשמוע אותם. זה לא ויתור חרדי? זה לא פשרה חרדית? כן, אבל זה לא השאלה. השאלה היא מה הקווים האדומים שלנו, הציבור הכללי. ואני אומרת, כל פעם שאנחנו נכנענו בפני הדרישות של ההפרדה של החרדים, אז החרדים ודתיים דרשו עוד ועוד הפרדה. ואנחנו לא צריכים להסתכל על העתיד. כולם אומרים, אי אפשר לחזות את העתיד. אני מסכימה. נסתכל על העבר. מה קרה בחמש או שש שנים האחרונות מאז החלטת מל"ג לפתוח מסלולים נפרדים בהרחבה, בהפרדה. ומה שקורה זה שההפרדה והדרישות להפרדה רק מתרחבות. שקרה גם שהיה מספר הסטודנטים החרדים בצורה מטורפת, הוא מגיע ל-18,000 מטורפת. הוא לא עלה בצורה מטורפת. לא, את לא מכירה את הנתונים, מטורפת. אני מכירה את הנתונים ואני מכירה את הגרף של המל"ג, והשיפוע, זאת אומרת, קצב השינוי הוא לא השתנה. זאת אומרת, יש גורמים שדחפו את החרדים ללמוד, והם לא השתנו כשפתחו את ה... לפי המחקר של דוקטור מלאך, שעשה עבור מועצה להשכלה גבוהה, רק 30% מהחרדים אומרים שהם היו באים ללמוד אילולי ההפרדה. עכשיו בוא נדבר על המספרים האלה. חלק גדול מהחרדים בכלל לא מעוניינים ללמוד, לכן הם לא ממש מעניינים.
מעניינים. מבין החרדים שמעוניינים ללמוד, 40% מוכנים ללמוד לא בהפרדה. לא, 40% בחישובים, תבדוק, זה חישובים, נתונים שקיבלנו ממל"ג. 40% מוכנים ללמוד לא בהפרדה. רגע, אני צריך להמשיך את הדיון המעניין הזה לפעם אחרת. משפט אחרון. אנחנו, מה שאנחנו עושים, במקום לקלוט את החרדים בהדרגה, במובן שקודם נקלוט את מי שמוכן לחיות בתנאים שלנו שאין בהם הפרדה, ובהדרגה עוד חרדים יוכלו, אנחנו עושים הפוך. אנחנו מסלקים נשים מהמרחב, ונחזיר אותם אולי בהדרגה. תודה רבה לך.